הקריה האקדמית אונו מזמינה אתכם ללמוד לתואר ראשון BSc בספורטרפיה בשני מסלולי לימוד לבחירתכם. אתלטיק תרפיסט, התמחות במניעה, טיפול, שיקום של פציעות ספורט ושיפור ביצועים ספורטיביים עם קבוצות ספורט, ספורטאים מקצוענים וחובבנים. ספורט טיפולי, שיקום ושיפור איכות החיים באמצעות הספורט לאוכלוסיות מגוונות, וביניהן ילדים עם קשיי התפתחות, בני הגיל השלישי ואנשים עם מוגבלויות. ספורט תרפיסט עוד כמה שנים יהפוך להיות המקצוע המלווה העיקרי בעולם הספורט. בעצם יש היום דרישה הרבה יותר גדולה לאיש מקצוע שמתמחה בעולם הספורט. אז אנחנו מחפשים את האנשים שיודעים לתת בעצם את כל המעטפת הזאת שנקראת ספורט תרפיה. אותם אנשים שרוצים לטפל, שרוצים לסייע, אוהבים להתעסק באוכלוסיות חלשות, באנשים עם מוגבלויות, רואים בספורט ככלי טיפולי לאנשים, ובעצם רואים כיצד ספורט יכול להעצים ולסייע לאנשים. כספורטאי לשעבר ברמות הכי גבוהות, אני באמת חושב שמישהו שמלווה אותך מבחינה גופנית, זה דבר שהוא כבר לא לוקסוס, הוא דבר מאוד מאוד מתבקש ברמת היום-יום. כל העבודה שמונעת פציעות, ועל אחת כמה וכמה אם אתה נפצע. אנחנו רואים מה קורה עם ילדים היום, מול המסכים, וצריך לעודד אותם לעשות ספורט. אנשים עם מוגבלויות, שגם כשהיינו ספורטאים, הלכנו וניסינו לתרום ולעודד אותם לעשות ספורט, להראות להם שאפשר להגיע למקומות שהם לא חלמו אפילו בזכות הספורט, ובטח לאוכלוסייה ותיקה, אנשים מהגיל השלישי שרוצים לעשות ספורט, זה מגביר להם את הבריאות, את המצב רוח. שואלים אותי הרבה פעמים, אנדי, מה הדבר הכי חשוב לספורטאי? הביתה, הכלייה, הפורן, הבקן, הקטע המנטלי. לדעתי הדבר הכי חשוב לספורטאי זה הגוף. אם הגוף שלנו לא יהיה בריא, לא נוכל להצליח. הדבר הכי חשוב לכל ספורטאי בארץ, אם מקצוען, חובבן, זה שלו את הספורטרפיסט הצמוד שלו. בן אדם שמטפל לו בגוף, מבין את הגוף שלו, יותר טוב מכל אחד אחר. פה בארץ אני שמח להיות חלק מחזון של לקחת את האקדמיה והספורט ביחד ולהפוך את זה למשהו מקצועי, מעניין, אחד מפרה את השני, ואני חושב שהקריה שמה לה לדגל לעשות מזה משהו שיוביל את החברה שלנו קדימה. ספורט תרפיה, מקדמים את הספורט בישראל.